בנתב"ג ב-3 בבוקר עם הצוות המדהים של הקרן לידידות, ואנחנו מחכים בהתרגשות לפגוש את העולים החדשים, 240 עולים חדשים מאוקראינה, על הטיסה המיוחדת הזאת שהבאנו ארצה, הזיכרון של אבי, הרבי חיל אקשטיין. האמת היא שב-35 שנים האחרונות קרן לידידות הביא יותר מ 750 אלף עולים לארץ. זה היה החלום של אבי. זה היה הפרויקט הראשון של הקרן לידידות עולמית. להביא את היהודים בית. ועכשיו זה ממשיך. מתי שהיינו בהלוויה שלו, זה היה בדיוק הרגע שהיה מטוס שנחת פה בנתב"ג מלא עם עולים. זה היה החלום שלו והחלום ממשיך. אנחנו ממשיכים את הדרך.